היי, נעים להכיר, גיל אמסטרדמר, מנכ"ל ומייסד בסט קלאב, חברה להקמה וניהול מועדוני לקוחות רווחיים. אז למה בעצם עסקים צריכים מועדון לקוחות מקצועי? כי הלקוחות שלכם הם הנכס החשוב ביותר של העסק שלכם. באמצעות שימור ושיווק ללקוחות קיימים, פדיון העסק שלכם צפוי לגדול בכ-30% ויותר. הידעתם שגיוס לקוח חדש עולה פי 6 משימור לקוח קיים? שימור הלקוחות הקיימים מאפשר חיסכון של כ-80% מעלויות השיווק. הפדיון מחבר מועדון גדול בכ-25% מלקוח שאינו חבר מועדון. באמצעות מועדון הלקוחות תכיר את הלקוחות שלך. מלקוח חדש, מ-VIP, מלקוחות שלא ביקרו אצלך בעסק כבר זמן רב, ותוכל להחזיר אותם אליך. מועדון הלקוחות מאפשר לך להכיר את הלקוחות והרגלי הצריכה שלהם. כך תתאפשר פנייה אישית ורלוונטית יותר. וכמובן, תקשורת עקבית עם קהל הלקוחות תיצור תחושת שייכות ונאמנות של הלקוח לבית העסק שלכם. ולמה בסט קלאב היא הטובה ביותר עבורכם? בראש ובראשונה, עליונות טכנולוגית. בסט קלאב היא משווקת מורשת של חברת קומו בישראל. חברה פורצת דרך לניהול מועדוני לקוחות. מספר אחת בארץ ובין המובילות בתחום בארצות הברית ובעולם כולו. הטכנולוגיה של קומו מאפשרת את הרמה הגבוהה ביותר של אוטומציה בהליך ניהול השיווקי. היתרון הטכנולוגי המובהק של בסט קלאב יצעיד את העסק שלך קדימה. בסט קלאב מנהלת מועדוני לקוחות מזה 16 שנים, החל משנת 2004, ומהווה חברה המובילה והמשמעותית בתחום. אנחנו בבסט קלאב עובדים לקוחות גדולים וקטנים ומבצעים התאמה מושלמת של מועדון הלקוחות לעסק שלך. בבסט קלאב תמצא את מנהלות מועדוני הלקוחות המנוסות ביותר שיעמדו לרשותך בכל שלב העבודה המשותפת שלנו. אנחנו נדאג לכל מה שאתה צריך משלב התוכנית, רעיונות, בניית עמודי נחיתה, SMS'ים, דוחות, הסקת מסקנות, המלצות לפעולה ונלווה אתכם כל הדרך להצלחה. התקשרו עכשיו ונקבע פגישה.